רבותיי, הקדוש ברוך הוא, את אשר יאהב השם, יוכיח, הוכאב את בן ירצה. מי שהשם אוהב אותו, נותן לו מכות. הוא נותן לו מכות. השם נותן לנו מכות עכשיו. מה, נהיה טיפשים? נתמול את הראש בחול כמו בת יענה? נגיד זה מקרה? הלו, אל תהיה כמו בת יענה עם ראש למטה, ראש למעלה. תיסע את ראש בני ישראל. בונו של עולם, חטאנו, אבינו, פשענו. בונו של עולם, טעינו בדרך. בונו של עולם, גם אם אני שומר מצוות, אבל לא עשיתי כמו שצריך. גם אם אני הולך לבית כנסת, היום לא מרשים להתפלל לבית כנסת, רבותיי, אני אומר לכם, זה מפחיד, כאילו שאומר לנו, לכו מפה, לא רוצה אתכם. מי ביקש זאת מתכנס במחרות צרצרה? אני לא רוצה אתכם. לא רוצה אתכם, כנראה שאנחנו מדברים בבית כנסת. מדברים בחזרת השעת. מדברים בקדיש. מרשכו, לך מפה! לא רוצה אותך! אסור יותר ממאה איש, ברוב העם הדרת מלך, בית כנסת עם 2,000 איש, אתם יודעים איזה יופי זה? אומר הקדוש, לכו מפה! אתם חושבים שזה בדיחה? לכו מפה, לא רוצה אתכם! אני לא מדבר עכשיו על החילונים, אנחנו שמשחקים אותה, וואו וואו, חג'בונו, כל אחד, רגע, אנחנו בסדר? על הפנים אנחנו! בורא עולם זורק אותנו מהבית שלו, לכו החוצה! איזה תפילה הזאת! כשאתה נמצא בתפילה, על מה אתה חושב? תגיד את האמת, על התפילה או על הדלת? מתי אני יוצא? איפה המוח מונח? איפה שאדם חושב שם הוא נמצא אומר הבעל שם הקדוש. איפה אתה חושב, תגיד לי? לא איפה הגוף נמצא, הגוף זה לא שווה גרוש. המחשבה זה הנשמה. שימו לב על הנשמה, איפה המוח מונח? בחוץ, בדלת? אז אתה בדלת. לא היית בתפילה בכלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך פה מוטציות, גוף בלי לא נשמה? תפילה בלא חבלה זה גוף ולא נשמה. רבותיי, תראו לעצמכם עכשיו בר מינן, חס ושלום, בית כנסת, 100 מתים על הרצפה. אמת, אמת רובן, בכבוד, תעלה חזן. איזה אמת רובן יעלה חזן, ואיזה אמת שמעון יעלה לוי. מתים. רבותיי, בית כנסת עם 100 אנשים, הם מתפללים בלי כוונה, זה כמו 100 מתים, כך מגדיר את זה התנא באבות. לא חלילה שאני מזלזל, לא! חס ושלום. הפוך. אשרי כל מי שבא לבית כנסת להתפלל אפילו שקשה לו לכוון. אבל אני שואל את עצמי למה לא נעשה מאמץ כדי כן לכוון. כדי כן להכיר את המציאות. לא לחפש לצאת מהתפילה, לחפש להיכנס לתפילה. ואני ברוך השכה אבוא ביתך, לא אברח מביתך. לא יהיה חס ושלום מצב. מרן כותב בשולחן ערוך סימן צדיק. כשבן אדם מתפלל צריך, זה גמרא במסכת ברכות, וככה מסכת לכם שולחן ערוך. צריך להתרחק מהפתח כדי שני פתחים. יש בזה כמה הסברים בראשונים. מה זה כדי שני פתחים? כדי שפירוש אחד, אני אתפוס רק את הפירוש הזה שנוגע אלינו. אם אתה יושב צמוד לפתח, זה נראה שאתה מחכה שתסיים התפילה לברוח החוצה. אז תתרחק מהפתח שלא תראה שאתה מחכה להיות ממש קרוב בשביל לברוח. אנחנו רוצים לברוח. באים להתפלל כדי ללכת? שימה בת. נשמע באת, מי ביקש מזאת מידכם רמוס חצריים? באת לעשות לי טובה? אני לא רוצה את זה.